רוצה להזמין עכשיו את פרופסור עומר מיכאליס. עומר מלמד בחוג לפילוסופיה יהודית ותלמוד באוניברסיטת תל אביב, והוא עוסק במגעי יהדות ואסלאם בימי הביניים. בבקשה עומר, תודה. אז שלום לכולם ותודה רבה שבאתם. ויש נחמה בבני שיח בעת הזאת, ושמח גם לשמוע את הדברים היפים שנאמרו עד עכשיו, וגם לדבר בפניכם. וזאת גם הזדמנות להגיד תודה על הגיליון היפה המיוחד הזה, וגם בכלל על עיון המפעל המתחדש הזה של לנסות ולדבר פילוסופיה בעברית, ובעברית כזאת שמדבר באדם עם רעהו, לא בעברית שצריכה איכשהו לשאת איזה משקל שמי יודע אם היא יכולה לשאת, של שפה טכנית. וגם חלק מלדבר פילוסופיה בעברית זה גם לחשוב קצת על פילוסופיה במקום הזה, וההיסטוריה של פילוסופיה במקום הזה, הדברים היפים שדני אמר שלא הכרתי אותם, על המכתב מבובר לגנדי הסב, והמענה של גנדי הנכד, והפרויקט המעניין שחגי עוסק בו על היידגר וההתקבלויות שלו בעברית. ושחלק מלנסות להבין מה זאת פילוסופיה במקום הזה קשורה גם בהיסטוריה שלה, כמו שחלק מהמקום שאנחנו מתארחים בו עכשיו, בדרך העבודה והתהליכים שנתנאל עושה בארכיטקטורה, זה להבין את ההיסטוריה של החללים שאנחנו מהלכים בהם. אז על זה תודה רבה לכם, לחגי, למערכת, לקרן. אני אגע רק מעט מאוד במאמר, הוא נמצא לפניכם לקריאה למי שיהיה לו את הגיליון, ובעיקרו של העניין שם הוא הרצאה שלא הייתה מוכרת לי, לא הייתה מוכרת האמת בכלל, שכתב והפך אותה, הכניס אותה לאחת המגירות, הנס בלומנברג, מין פילוסוף, היסטוריון אינטלקטואלי, הרקלסי כזה, שנחזיק את כל תרבות המערב מן העת העתיקה על כתפיו, ידע להלך בשביליה, ידע לרקום עלילות מתוכה, והתברר לי באיזשהו רגע שהוא כתב על הוגה יהודי, הרמב"ם, הרצאה, הרצאה שלא התפרסמה אף פעם, הוא נשא אותה פעמיים כנראה, אבל לא התפרסמה אף פעם. הרצאה שתורגמה על ידי תרגום מאוד יפה של טלי קונס, ושיצא בגיליון, ואחד הדברים שהתעוררו ככל שגיליתי את ההרצאה הזאת והתחלתי לעסוק בה, היא עד כמה הרגע הזה נדיר, למעשה נדיר עד כדי לא קיים אצל בלומנברג. מאותו הוגה, אינטלקטואל, שהיה נראה שכל תרבות המערב נמצאת בקצות האצבעות שלו, אף פעם לא דיבר על הוגה יהודי. התבררה לי, ככל שחשבתי לזה, זה מין היעדר מתוך תרבות המערב הגדולה, של חלקם של הוגים יהודים בתוכה, חלק מהנרטיבים שלה, חלק מההתפתחות שלה, חלק מההשתנות שלה. וחשבתי מה לומר כאן הערב, ונדמה היה לי שאפשר לחשוב על הנקודה הזאת כעניין כללי יותר, בבחינת הערה או תזכורת למשהו שאני מניח שכולנו כבר בצורה זו או אחרת חושבים או יודעים. וזה קשור לכך שבדרך כלל, כשאנחנו חושבים אם אנחנו חושבים על אפשרות של דיאלוג, אנחנו חושבים על איזה מן הדברים יכולים להכשיל דיאלוג. כלומר, אני יודע מה, אם יש הרבה מאוד רעש, אי אפשר לדבר, צריך ללכת לאיזה מקום, או אם אחד הצדדים, נרקיסי במיוחד, אי אפשר לדבר איתו, לא נראה שזה חדיר, לא נראה בדיוק שיש מי שמתעניין, או אם יש איזה ניכור ששייך לעבר, זה מין דברים שבתווך הבין אישי מגבילים,
הופכים את הדיאלוג להיות איזה מין משהו שנראה שלא מתאפשר, והדברים הללו מוכרים. הנקודה שרציתי לגעת בה, הוא לא מה מכשיל דיאלוג, אלא כשדיאלוג מצליח, מה המחירים שהוא עשוי לגבות. ובעניין הזה אני חושב, אחד הדברים שהרבה פעמים חומקים, כשמנסים לחשוב על תנאי ההצלחה של דיאלוג, היא עצם זה שלדיאלוג יכול להיות מחיר שאנחנו לא שמים לב, שאנחנו נאלצים לשלם אותו. והמחיר הזה הוא קשור באיזה סוג מסוים של היקסמות, שיש מתוך החיוניות של שיח בין אחד לשני. ולמה אני מתכוון? אני מתכוון לכך מה שיכול לקרות בתוך דיאלוג, שמתוך החיוניות שיש לדיאלוג, מתוך הדרמה של מה שאנחנו שומעים, מה שאנחנו מגלים על הזולת, מה שאנחנו מגלים על עצמנו, בעקבות הזולת, אנחנו יכולים להגיע למצב שמרגישים, מה שאמר באיזה הקשר אחר, שמעון בר יוחאי בתלמוד, די לך אתה ואני, לא צריכים אף אחד אחר, ולא חשוב כל כך אם יש מישהו אחר שהוא לא אני ואתה. במובן הזה, דיאלוג יכול להסתיר את זה, שבשיחה בינינו יש אולי עוד קול שהיה רוצה להישמע, עוד מי שאותו אנחנו לא חושבים לשמוע, או לא מעניין אותנו, ברגע של הדרמה המתפתחת ביני לבינך. והדבר הזה נראה לי כמו רגע מעניין מאוד, ולחשוב על איזה מין התחושת המלאות שדיאלוג מייצרת, שהופכת אותו למה שנראה ככמעט מספיק לעצמו. והאמת היא שהנקודה הזאת היא לא חדשה בכלל בהיסטוריה של הפילוסופיה של המאה ה-20, היא עולה באיזה מין זווית קצת אחרת, אבל נוגעת ממש בנקודה הזאת בביקורת שכתב עמנואל לוינס בקוליות ואינסוף ב-61, על לא אחר מאשר מרטין בובר, ואני אתה, הפילוסופיה של אני ואתה, האינטימיות של אני אתה. אתם זוכרים בפרק המעניין הזה שנקרא זולת והאחרים, לוינס כותב שם בטון נשכני כזה, הוא אומר, האני אתה מספיק לעצמו, שוכח את העולם. אין לו עולם מתוך המין אינטימיות שנוצרת ביחסי אני אתה, אותה זיקה בלתי מתווכת בין אדם לאיזשהו זולת. הוא אומר, שכחת העולם הזאת היא משכיחה משהו משמעותי, אולי משכיחה משהו משמעותי שקשור גם לפרויקט של לוינס עצמו, עניין ההתגלות של פני האחר והתביעה שלהם. הרעיון הוא שיש את מה שנמצא מעבר לזולת הספציפי שאיתו נמצאים בשיחה. יש מעבר לפני הזולת אותם פנים של אחרים, מה שלוינס יקרא לו הבעיה של השלישי, ובאיזה אופן איזה מין שלישי נכנס, מישהו שלישי נכנס לתודעה של מי שמלא את האני אתה הזה. והנקודה שלוינס נוגע בה היא בדיוק זו, שיש דיאלוג עשוי לייצר איזו אשליה של מספיקות עצמית של הרגע הזה, אבל גם יכול ליצור איזו תודעה כזאת שדבר לא חסר. מתוך זה שדבר לא חסר, דבר גם יכול להיות מוכחש, מודחק ונעלם. ויש פה גם רגע מעניין שקשור להיסטוריה הפנימית של מרטין בובר, אני אתה, והמחשבה הדיאלוגית שלו. וכשחשבתי על זה עוד קצת, הייתה לי תחושה שהדבר הזה אולי במובן מסוים הוא לא רק חלק מההיסטוריה של הפילוסופיה של המאה ה-20, אלא חוזר אחורה עוד הרבה אל ראשיותיה של הפילוסופיה, וראינו קצת מאפלטון, ועוד דובר אחר כך קצת במשתה, אז באמת חוזר עד למשתה של אבי הדיאלוגים הפילוסופיים, אפלטון, ועד לרגע הראשוני המעניין הזה, שלפני תחילת הדיאלוג הפילוסופי בתוך המשתה. בתחילת
לפני תחילת הדיאלוג, ישנו רגע חמקמק מאוד, תכף אני אגיד משהו אולי על לראות את הרגע הזה, רגע חמקמק מאוד שבו אל המשתה הוזמנה, או הייתה שם מופיעה מנגנת בחליל, ואומר ארקסימכוס, ממש לפני שמתחיל השיח הפילוסופי, הוא אומר בוא נסלק את החלילנית ונוכל לשקוע בשיחת רעים, כמו שתרגמה את זה בתרגום היפה של מרגלית פינקלברג. הדיאלוג הפילוסופי, ראשיותיה של הפילוסופיה, הן קשורות באיזה מין רגע כזה של מי שאותו אנחנו כבר לא רוצים לשמוע יותר, מי שצריך לצאת מהחדר כדי שנוכל להתחיל בדיאלוג. יש כאן עניין מעניין, הנשי והמחללת, היא לא מדברת, אלא היא מנגנת בחליל, לא ניכנס אל ההיבט הזה של העניין, אלא לעצם כך, שכדי שיתחיל הדיאלוג, כדי שנחווה את המלאות הגדולה של הדיאלוג, יש מי שצריכה להיות מוצאת מהחדר, ואכן, כמו קוראיו וקוראותיו של המשתה, העניין הזה נשכח מיד אחרי שהדיאלוג מתחיל. מי זוכר את המחללת? והאמת היא שגם אני לא הייתי זוכר את המחללת הזו בכלל. אלמלא היו רואים אותה, חגי וורד, באחרית הדבר היפה שלהם למשתה. כשהזכירו שבמשתה ישנה, לא אישה, ישנה לא רק אישה אחת, דיוטינה המפורסמת, מורתו של סוקרטס, אלא גם אותה מחללת, שגם היא נוכחת נהדרת כזאת. גם היא משעה שאנחנו עומדים לשקוע באחווה הגברית במקרה הזה של הדיאלוג הפילוסופי, הולכת רגע אחרי הופעתה להישכח ולהיות מוכחשת. אז ראו את דבריי רק הערת שוליים קטנה בשולי השורות היפות האלה, ואחרית הדבר של חגי בתחילת המשתה.